שלום לכולם, כן זה הפליצה שלי, הרחתי אותה פעם אחת. הרחתי את הפליצה וגרם לי למות, זה כבר לא הגיוני. הרחתי את הפליצה וזה כבר הרג אותי, כי זה הפליצה מסריחה. איזה ריח, איזה קרח, ואיזה אותה ריח, איזה ריח, איזה קרח. איזה ריח, וואי, איזה ריח, אני מת. רצחתי פה את כל האנשים, כי הריח שלי זה ממש מהיר. איזה ריח, אני רוצה, אני אפליצה ובוא נשתה. חברי הפליצות, בוא נשתה את הדם שלהם, כן זה הדם שלהם.